יותר מ-70% מהנשים לא באמת מרוצות מעצמן. הן חיות בתחושה מתמדת של אני לא מספיק, לא חכמה מספיק, לא מצליחה מספיק, לא ראויה מספיק, ואולי גם את מכירה את זה. את הקול הזה שמופיע ברגעים הכי רגישים. זה שאומר לך, מי את בכלל? למה שיקשיבו לך? אולי אני פשוט לא מסוגלת? תקשיבי, יש דרך להשתיק את הקול הזה אחת ולתמיד. בסוף הסרטון הזה התדעי מהי השיטה שעזרה ליותר מ-4,700 נשים לשנות את החיים שלהן. להפסיק להתנצל על האור, הכישרונות והרצונות שלהן. וכל זה בלי מסע מפרך ויקר. ובלי למכור לך בסוף עוד קורס או שדרוג. רק תהליך אמיתי, קצר, ממוקד. של 18 מפגשים. 4 חודשים בלבד ואת עושה את זה. בדיוק כמו יעל שהגיעה אליי שבורה. אחרי משבר זוגי ורצון להתגרש בפעם השנייה, כבר אחרי השיעור השני בתוכנית. היא הצליחה להסביר לבעלה את הכאב שלה. ופתאום משהו השתנה. היום היא בזוגיות אוהבת מאי פעם. ליעל יש גם קליניקה מצליחה היום, ועסק מרוויח. או איתי, אמא לילדים עם ערימות של תעודות, ואפס ביטחון להתחיל לעבוד עם נשים בפרטי. היום היא חלק מהצוות שלי, מצליחה. כל מה שהייתה צריכה זה לדעת שהיא מספיק טובה, וגם אני הייתי שם. גרושה, אמא ל3 ילדים, מתמודדת עם מחלה, חרדות, ילדה שעברה חרם חברתי, והתעוררות בלילות עם התקפי חרדה. עבדתי בעבודות ניקיון כדי לממן טיפולים רגשיים. עברתי 7 בתי ספר שונים ל-NLP בארץ. לקחתי הלוואות, שרפתי כסף והרבה זמן. עד שהבנתי את מה שאני מלמדת היום. יש דרך אחרת, קצרה, מעשית, עמוקה. השיטה שלי, 18 מפגשים בלבד. משנה את החיים מבפנים החוצה. בעזרת השיטה הזו, אני חיה היום ברווחה, בשקט ובאהבה, עם עסק שמפרנס אותי בכבוד כבר 12 שנה, ובעיקר עם חיבור אמיתי לילדים שלי, לעצמי ולחיים, וזה בדיוק מה שאני רוצה בשבילך. כי לפני שנדבר על איך השיטה עובדת, חשוב שתדעי 3 טעויות קריטיות שגורמות לרוב הנשים להישאר תקועות. הטעות הראשונה, לחכות שמישהו יבוא להציל אותך. הוא לא יבוא. הזמן עובר ויעבור, הילדים גדלים, ואת נשארת עם הצער, התסכול והחלומות שלא מומשו. הטעות השנייה, לחשוב שכשאת נותנת לכולם יאהבו אותך יותר. את קונה לילדים, דואגת לכולם, אבל שוכחת את עצמך. בסוף את עייפה, עצובה, בלי אנרגיה ובלי שמחת חיים. והטעות השלישית, לבחור קורסים ארוכים, מבלבלים, שמבטיחים הכל, אבל גוררים אותך לעוד ועוד שלבים ותשלומים. אני יודעת, הייתי שם, שילמתי, למדתי, התאכזבתי. לכן יצרתי את הטופ 18. תהליך ממוקד של 18 מפגשים, שמחולל שינוי אמיתי. בשיטה הזו תביני איך הנפש והמוח שלך עובדים, איך לשנות דפוסי חשיבה, לרפא פצעי עבר ולבנות ביטחון עצמי שלא תלוי באף אחד. זה תהליך שמאפשר לך להיות אישה רגועה, בטוחה, שחיה מתוך שמחה, שלווה ובחירה. אז אם נמאס לך להרגיש תקועה, אם את רוצה לחיות כמו אישה שמגשימה את עצמה, רגועה, מצליחה, אוהבת, תשאירי פרטים כאן למטה. תוך 4 חודשים בלבד, את תהיי האישה שאת חולמת להיות. זה לא מתאים לכל אחת, אבל אם את מוכנה לשינוי אמיתי, זה מתאים לך. תלחצי כאן עכשיו וניפגש במרכז ההכשרה.